ועוד הרבה נינים אוהבים תמי, גילי ואיילה. וואו. ועוד? מה? לסבתא המון מזל טוב ושתהיי מאושרת ושתדעי למצות כל יום ויום, שתזכי להמשיך לענות ממשפחתך, בריאות מעל הכל, אוהב ואילון סטמרי. אתה הפתעת. היא שאלה אותי, סטמרי? לא. לשרה הרבה בריאות ואהבה יהודית. תודה רבה, יהודית. רגע. גם לסבתא שלי, תודה לסבתא הנפלאה שאת הרבה אושר ובריאות, אוהבת שרון ובושילי. לסבתא יקרה, המון מזל טוב, בריאות ואושר, אוהב רוני. לסבתא שרה, מזל טוב, בריאות, אושר, שמחה ואהבה, אוהב אב. כל אחד לחוד. לאמא שתהנים מעניינים ומקריאת ספרים באהבה עשר. זה שלה. לסבתא, עכשיו זה מדפני ונוגה? כן. טוב, מה בחרה? לסבתא יקרה, מזל טוב ליום הולדתך, ה-87 שלך, באהבה נוגה. ייי! מגלגלת מגילת אסתר. הם כל הערב עשו ברכות, סבתא. סבתא. ישבו במחברת כל הערב ברכות לכולם ועשו לך את המגילה. תודה רבה. נו, ראית איזה יפה הם עשו? מה אני אעשה? יוצא לי עשן מהאוזניים.